שבחודש דצמבר אני פרסמתי את העובדה שאמריקאים ביקשו, שלא לומר דרשו, שאנחנו לא נפעל כנגד תוכנית הגרעין מבחינה מבצעית כמובן. זאת אומרת שלא יהיו חבלות ולא יהיו פיצוצים במקומות מסוימים, כפי שראינו למשל בנתן ובמקומות אחרים. וכפי שאנחנו רואים, זה לא שמענו על פיצוצים ועל אירועים שם. אני חוזר שוב, אני מדגיש את מה שיעשה אושר אומר. האמריקן ממשל ביידן. ממשל ביידן דורש מישראל דרש. כן, כן. לא לפעול כנגד תוכנית הגרעין מבחינה צבאית, אלא לאפשר להם, הסיבה הייתה לאפשר להם לנהל את המסע ומתן על ההסכם מבלי רעשי הרקע והפרעות של ישראל. עד מתי הדרישה הזאת תקפה? אני לא יודע, נכון לעכשיו לא שמעת על שום פיצוץ או על שום אירוע, על שום חבלה שהתרחשה במתקני הגרעין האיראנים. יוסי, זו המציאות, כן.